כולם מדברים עכשיו על AI ו-Gen AI, אבל לא באמת מבינים עד הסוף כמה השילוב של זה בעבודת המגזר הציבורי עשוי לחולל מהפכה בדרכי העבודה של הממשלה, השלטון המקומי, ובעצם בשירות לכולנו כתושבים במדינת ישראל. להוריד את הנטל הבירוקרטי, לטייב את הרגולציה, ואפילו להשפיע על יוקר המחיה. היכולת לנתח כמויות עצומות של נתונים ולהפיק מהן תובנות משמעותיות בזמן קצר, להבין שפה והקשר רחב ולחולל פתרונות, יכולים לשפר את תהליכי התכנון וההחלטה במגוון תחומים. וזה עוד הרבה יותר מזה. הפוטנציאל של ה-Gen AI הוא לא רק בהחלטות מדיניות גדולות, אלא בהתאמה האישית של השירותים לאזרח. כולם כבר מדברים על היכולות בתחום הרפואי לאיתור מוקדם ומניעה של מחלות, אבל הפוטנציאל לאיתור מוקדם נמצא בכל כך הרבה תחומים. זה נכון, וזה יכול לשמש אותנו במניעת פשיעה, איתור במצבי סיכון, ואפילו בשירות הרווחה. והדברים האלה הם לא בעתיד, הם כבר ממש כאן. פרויקט ש-EY עשתה באנגליה, השתמש במודלים של AI כדי לחזות מראש אילו אזרחים מצויים בסכנה להגיע למצב שבו הם גרים ברחוב, ולתת להם סיוע ושירותים מותאמים כדי למנוע את זה. וזה הצליח ובגדול. באזורים בהם זה הופעל ראו ירידה של למעלה מ-40% במספר ההומלסים. לא להאמין איזה שינוי זה מביא כבר עכשיו, וזה גורם לי לטעות. לאן זה עוד יכול לקחת אותנו? היכולת לייצר פתרונות חכמים שמזהים ומגיבים את צרכי האזרח באופן מותאם ובזמן אמת, תשפר את חוויית השירות. האפשרות ליצור דוחות ותיעוד אוטומטי מתוך שיחות, מיילים ואפילו התכתבות בצ'אט יכולים לייעל ולשדרג את תהליכי הדיווח והתיעוד ואף לייתר תהליכים בירוקרטיים שלמים של פיקוח ובקרה. אם נחזור ליכולות שדיברנו עליהן בהתחלה, של ניתוח כמויות אדירות של נתונים ממגוון רחב של מקורות, השילוב של Gen AI במגזר הציבורי יכול לשנות את האופן שבו מתקבלות החלטות רגולטוריות וכלכליות. הסקת תובנות על סמך אגרגציה של מספר מקורות ולמידה ממקרי עבר, תוך עיבוד של אלפי נתונים מהארץ ומהעולם, תאפשר לממשלה לגבש מדיניות מבוססת נתונים ואף לייצר מודלים שבוחנים את ההשפעות העתידיות של חלופות המדיניות השונות. וככה נרגיש שזה בחיי היום-יום של כולנו. זה מדהים, ובהחלט פתח לעידן חדש של שירות ציבורי יעיל, מושכל וממוקד אדם. אנחנו, כאן ב-EY, עם הצוותים שלנו, מתמחים בהטמעה ושימוש נכונים ב-AI, ונשמח לעבוד יחד איתכם לטובת הציבור.